sorry that I have to speak a few words in English, which is, okay, everybody's but nobody's language, and but I will say also those things that have to be said in Hebrew. So let me just go to the last lines, really last lines of Masechet Ta'anit, which we choose just for the strange little reason that is the only volume that we have that is translated in English, French, Russian, and Spanish. So that is why we choose this particular tractate, and it is always, as anything in the Talmud, interesting. So let me just read the few last lines. Amar Ulabira, possibly from the city, a small city of Biri, in the Galilee. אמר רבי אלעזר, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, והוא יושב ביניהם בגן עדן. In the future, the Almighty will make a special dance for the righteous. He sits among them in paradise. וכל אחד ואחד מראה באצבעו. Each of them can show with his finger and say, שנאמר ואמר ביום ההוא הנה אלוהינו זה קיווינו לו וישענו, זה אדוני קיווינו לו נגילה ונשמחה בישועתו. At this day people will be able not to speak about the Almighty as he or there, but you could point with a finger and say זה, this. So in fact in many ways it's a culmination of, it's not what happens in the world to come. What happens is that we are again, perhaps for the first time, that we can sit in this company. We sit in a circle, all of us in some way together, closer and farther, and we can say, this is. So whatever we waited, whatever we hoped, whatever we prayed about, this is, now we can say this. I see it. Okay. So these are the last words here, and let me just say the words of the Hadran. Hadran הלך תלמוד בבלי והדרך עלן, דעתן הלך תלמוד בבלי ודעתן הלך דעתך עלן. לא תתנשים מנך תלמוד בבלי, לא תתנשים מנן, לא בעלמא דין ולא בעלמא דעתי. hadran הלך תלמוד בבלי והדרך עלן, דעתן הלך תלמוד בבלי ודעתך עלן. לא תתנשים מנך מסרת תלמוד בבלי ולא תתנשים מנן, לא בעלמא דין ולא בעלמא דעתי. הדרך עלן תלמוד בבלי והדרך עלן, דעתן הלך תלמוד בבלי ודעתך עלן, לא תתנשים מנך תלמוד בבלי ולא תתנשים מנן, לא בעלמא דין ולא בעלמא דעתי. Which means we'll go back to you, Talmud Bavli, and you go back to us. We think about you, you should think about us. We won't forget you, you shouldn't forget us. Which is, it is not just, as you see, it is they are parting words, but their parting words mean we'll never forget each other. We and the Talmud will remain in contact. And then there's the sense we say, יהי רצון לפניך שתהא תורתך ואמונתנו בעולם הזה תהא עמנו לעולם הבא. אני בר פאפא, רבי בר פאפא, נחמן בר פאפא, אחי בר פאפא, מרק בר פאפא, אברהם בר פאפא, רכיש בר פאפא, סולחה בר פאפא, אבדה בר פאפא, רלו בר, דאו בר פאפא. ערב נא אדוני אלוהינו דברי תורתך בפינו ובפי עמך בית ישראל, ונהיה כולנו אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. מאויבי תחכמי למצוותיך כי עולם הילי ותמים בחוקיך למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פקודי עקיבם וחייתני. ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, אמן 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 סלע ועד. מודים אנו לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שמת חלקנו ביושבי בית המדרש ושמת חלקנו ביושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים דברי תורה ומשכימים דברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים בחיי העולם הבא והם רצים לבאר שח, שאמר ואתה אלוהים תורידם לבאר שח, ואנשי דמים ואמר לא ירצו מהם ואני אבטח מר. יהי רצון מפניך אדוני אלוהי כשם שעזרתנו לסיים תלמוד בבלי, כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם,
ללמוד וללמד ולשמור לעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורת רבה וזכות כל התנאים והמוראים תלמידי חכמים יעמוד לנו ולזרענו שלא תבוש התורה מפינו ומפי זרענו וזרע זרענו עד עולם ויתקיים בנו ויתהלך תנחה אותך ושוכחה תשמור עליך והקיצות היית שיחך כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים אורך ימים מימינה ושמאלה עושר וכבוד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. As Rabbi Steinsaltz recites the Kaddish, our audience around the world is kindly requested to rise. יתגדל ויתקדש מרבה, ועלמד הוא עתיד להתחדתה, ולחיה מתיה, ולעסק לחיי עלמה, ולמבנה קרתא דירושלם, ולשכלל החלי בגבה, ולמקר פולחן הנחורה, מערה ולעטר פולחן וישמע לאתרי, ימליכות שבריך ומלכותי ויקרא ויצמח בו קרני ויקרא משיחי, וחייכונו ויכונו חי בכל בית ישראל, בגלה וזמן קריב ואמרו אמן. היי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשא בריחו לעילם עם כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה דמירן ועלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל כל תלמידי תלמוד הון ועל כל מעסקין באורייתא דיבת רדן בדכל אתר ואתר יהיה להון ולכון שלמה רבה חינה וחיס לברך מין וחיינה חיכין ומזון הרביחי ופוקן המין קודם עבודני שביה והערבי אמרו אמן. יהי שלמה רבה משמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.